אז מה מצב אנשים? כאן נוברי. ובסרטון של היום אני עומד להראות לכם שלושה פרקים סודיים של סדרות הטלוויזיה המפורסמות שאף פעם לא שודרו בישראל. בין אם זה פרקים שנחסמו, או ספיישלים מוזרים שלא שודרו בארץ, או פרקים שהם סתם היו מוזרים מדי. הפרקים האלה הוסתרו מאיתנו, ובסרטון של היום אני עומד להראות לכם את כל הפרקים האלה. אז כן חבר'ה, בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל. אוקיי, אז הפרק הראשון שלנו להיום הוא אחד מפרקי הספיישל של קסם של הורים, אחד מהפרקים של טימי וג'ימי ניוטרון. אם אתם זוכרים, היה פעם כל מיני ספיישלים של קסם של הורים ושל ג'ימי ניוטרון, ספיישלים מגניבים כאלה שראינו את טימי בתלת מימד. אז כן חבר'ה, במהלך השנים היה שלושה ספיישלים כאלו, אבל מה מסתבר? מסתבר שהספיישל הראשון של ג'ימי וטימי לא שודר בארץ, שידרו רק את הספיישל השני והשלישי. בספיישל השני היה את כל האנטיפיות ואת יורגן עם הזקן הזה ששולט עליו, ובספיישל השלישי היה את הנבל שלא קוראים לו שירלי, שטימי וג'ימי יצרו. אבל הספיישל הראשון, איך הם הכירו וכל זה, לא שודר אף פעם בארץ. אז כן, הפרק מתחיל בבית הספר של טימי. קרוקר מזכיר לכולם שיש להם עד מחר לסיים את הפרויקט המדעי שלהם בנושא תחבורה. כולם הכיתה של טימי כבר סיימו את הפרויקט שלהם, כולם חוץ מטימי, שהחליט לשחק במשחק וידאו במקום לעבוד על הפרויקט שלו. למשחק קראו המשמידן, למחוץ את הכוכב, וזה חשוב להמשך. טימי מצליח לעבוד על קרוקר ולברוח מהכיתה כדי שהוא יוכל ללכת ולסיים את הפרויקט שלו של תחבורה. אז טימי ביקש משאלה ללכת למעבדה הכי טובה בכל דימסדייל כדי לקחת משם משהו לפרויקט שלו. אבל אז הוא מגיע למעבדה של AJ, וטימי לא רוצה להשתמש בדברים שלו, כי הוא מניח ש-AJ ידע אם הוא ישתמש בדברים שלו לתחרות. אז טימי חוזר הביתה, בעזרת מכשיר מיוחד שוונדה נתנה לו. למכשיר קוראים פופר, והמכשיר הזה משגר את טימי לחדר שלו בלחיצת כפתור. אז כן, טימי משתגר לבית שלו ואז הוא מתעצבן טיפה. הוא מבקש ללכת למעבדה הכי טובה שיש בכל היקום, שזאת המעבדה של ג'ימי. ואז הוא משתגר לשם, בזמן שקוזמה ווונדה פשוט יוצאים לחופשה. טימי מתחיל לחטט שם הדברים, וג'ימי עוצר אותו. הם רבים שם טיפה, כי טימי אומר שזה מעבדה שלו, שהוא מצא אותה. וג'ימי אומר שהוא יצר את המעבדה, וכל הדברים שם שלו. ובסופו של דבר, קורה מצב שג'ימי בטעות לחץ על הפופר של טימי, ואז הוא השתגר למימד שלו, בזמן שטימי היה תקוע במימד של ג'ימי. טימי המשך לשחק עם הדברים של ג'ימי, עד שהוא פגש שם את גודארד, הכלב הרובוטי של ג'ימי. טימי חשב שגודארד הוא משחק מחשב, ואז הוא החליט להתקין לתוכו את המשחק וידאו שלו, את המשמידן. ואז בזמן שהמשחק טען, הוא פגש את קארל ואת שין, החברים של ג'ימי. הם חושבים שטימי הוא ג'ימי, ושעבר עליו איזשהו ניסוי שהשתבש. אז הם מחליטים לשחק ביחד עם כל הדברים של ג'ימי. הם מבלים ביחד עד שטימי עף בסקטבורד המעופה של ג'ימי, והוא התנגש בטעות בליבי ובסינדי, החברות של ג'ימי. ואז טימי פגש את סינדי בפעם הראשונה. הם ישר כזה חצי התאהבו אחד בשני, ואז טימי פשוט השתמש בריז שיש לו על סינדי, ואז הם הלכו להם ביחד. סינדי חושבת שטימי הוא אחד מהחברים החכמים של ג'ימי, שגרים מחוץ לעיר, וטימי פשוט לא מתקן אותה. ובזמן שכל זה קורה, המשחק של טימי סיים און, ואנחנו ראינו איך גודארד קם לתחייה בתור הרובוט המשמידן. אבל כן, אז אנחנו קופצים בחזרה לג'ימי. אנחנו רואים שג'ימי השתגר לחדר של טימי בדיוק כשקוזמה ווונדה חזרו מהחופשה שלהם. הם נבלים כי הם חושבים שהוא טימי, וכאילו אסור לאנשים אחרים לדעת שהם קיימים חוץ מטימי. אבל למזלם, ג'ימי פשוט חושב שהם סוג של הולוגרמות AI מגניבות, ושטימי הוא בעצם איזשהו סוג של גאון. וכן, אבא של טימי נכנס לחדר, והוא חושב שג'ימי זה טימי בתחפושת, ושטימי יתחפש עליו כדי לנסות לברוח מהפרויקט שהוא צריך לעשות. אז הוא לוקח אותו לבית הספר. כל התלמידים וגם קרוקר חושבים שג'ימי הוא טימי, למרות שג'ימי אומר להם המון פעמים שהוא לא טימי. אבל כן, קרוקר נתן לג'ימי נכשל, כי הוא לא עשה את הפרויקט של התחבורה. אבל ג'ימי אמר לו שטימי הוא גאון, ושהוא יצר את הפופר, שמשגר אותו לחדר של טימי בלחיצת כפתור. קרוקר רואה את זה ואז הוא רץ למעבדה הסודית שלו. הוא מגלה לנו שהוא יצר את כל הפרויקט הזה בנושא תחבורה כדי לנסות למצוא איזושהי מכונה שתצליח לקחת אותו לעולם אפיות. ועכשיו כשהוא ראה את הפופר, אז הוא רוצה לגנוב אותו. בחזרה לג'ימי. ג'ימי רואה בשעון שלו שיש בעיה בכלב, גודארד. אז הוא ניסה לחזור בחזרה לבית שלו, לרטרוויל. אז הוא חיבר את הפופר עם קונסולת המשחקים של טימי, ואיכשהו זה גרם לפופר לשגר את ג'ימי לאיזה מקום שהוא רוצה. אל תשאלו איך, אבל שנייה אחת לפני שהוא הספיק להשתגר, קרוקר התפרץ לו לחדר, ואז הוא חטף לו את הקונסולת משחקים והוא השתגר לעולם אפיות. בחזרה לטימי ולסינדי, טימי ממשיך עם הריז שלו, אבל אז החברים שלהם באים אליהם, ואומרים להם שגודארד הכלב השתגע, ושהוא התחיל להתקיף אנשים. טימי אמר שזה קרה בגללו, כי הוא התקין את המשחק שלו על הכלב, ושאין להם שום סיבה לדאוג, כי זה לא מסוכן. אבל רגע אחרי זה גודארד אוכל לטימי. סינדי מסבירה לטימי איך לעצור את גודארד מבפנים, ואז הם ביחד מצליחים לעצור אותו, ולהציל את היום. סינדי באה אליו אחר כך והתעצמנה. היא חושבת שטימי שיחק אותה טיפש בכוונה כדי שהיא תרגיש חכמה, אבל אז היא חשבה שזה חמוד, אז היא נתנה לו נשיקה בגלל זה.
אז כן, אחרי שגודארד נעצר, הוא הפך להיות הכלב הרגיל, ואז מתוך הבטן שלו אנחנו ראינו שג'ימי משדר להם את עצמו. הוא אומר לטימי שהוא נמצא בתוך עולם הפיות ביחד עם קרוקר. קרוקר מצליח להרוס את השרביט הגדול, השרביט שנותן לכל הפיות את הכוח של הקסם. ועכשיו לשרביט הזה אין קסם לאף אחד. הקסם היחיד שיש הוא נמצא בשרביט אחד בשעת חירום, שקרוקר מצא אותו. ועכשיו, כשרק לקרוקר היה קסם, הוא התחיל להשתלט על כל עולם הפיות. הוא הפך את כל עולם הפיות לעולם של קרוקר, והוא התחיל לשנות שם הכל. לג'ימי לא היה כזה אכפת מכל זה, כי הוא חשב שהם בסך הכל תוכנות מחשב, ושכל המקום הזה הוא איזשהו סוג של מציאות מדומה. אז הוא אמר לטימי שהוא לא מתכוון לסכן את כל החיים שלו בשביל תוכנת מחשב, ולמה כל כך אכפת לו מהם בכלל? אז טימי עושה לג'ימי רגשות אשם. הוא אומר לו שגם הכלב שלו, גודארד, הוא בסך הכל תוכנת מחשב, ושעדיין אכפת לג'ימי מאוד מהכלב שלו. והוא אומר לו שהפיות האלה חשובות לו בדיוק כמו שהכלב של ג'ימי חשוב לו. אז ג'ימי משתכנע ואז הוא חושב על תוכנית. הוא לוקח את הפרויקטים של כל הילדים בכיתה של טימי, ואז הוא יוצר מהם בחליפת לחימה שנלחמת נגד קרוקר. הם נלחמים טיפה עד שזה נראה כאילו קרוקר עמד לנצח. הוא ירה יריעה של קסם על ג'ימי שהיה בתוך החליפה. אבל אז אנחנו גילינו שג'ימי שהיה בתוך החליפה הוא היה ג'ימי מזויף, שקוסמו ווונדה הפעילו אותו מרחוק. ובזמן שהם נלחמו נגדו, ג'ימי האמיתי תיקן את השרביט הגדול והחזיר לכל הפיות את הקסם. אז אחרי שהקסם חזר, טימי ביקש שכל אחד מהם יחזור למימד הרגיל שלו, והפרק נגמר בכך שג'ימי שיגר את הכלב שלו לטימי כדי שהוא ינצח ביריד המדעי של התחבורה. וכן חבר'ה, זה היה הספיישל האחרון של טימי ושל ג'ימי. בסך הכל זה היה אחלה ספיישל. הסיפור היה מאוד נחמד, במיוחד הסיפור של קרוקר, בכלל מגניב. אבל כן חבר'ה, בוא נעבור לפרק הסודי הבא שלנו. הפרק השני שאני עומד לדבר עליו הוא פרק של אבטאר. מסתבר שבין העונה השנייה לעונה השלישית, ניקלודן עצרו משחק אינטרנט של אבטאר, ובתוך המשחק הזה היה חלקים של הפרק האבוד של אבטאר. לפרק קוראים הפרק האבוד, הבריחה מעולם הרוחות. ובפרק אנחנו רואים את כל מה שקרה לאנג אחרי שהוא קיבל את מכת הברק שלו מאזולה. אנחנו רואים שאחרי שאנג קיבל את המכה הזאת, הרוח של אנג נתקעה בתוך עולם הרוחות. ואז אמרו לנו שאנג צריך ללכת לארבעת האבטרים שהיו לפניו, כדי שהוא יחדש איתם את הקשר של מצב האבטר. כי אחרת הוא יאבד את הקשר שלו עם האבטרים, ואז כל הגלגול של האבטרים ייפסק. אז אנג הולך בפרק לכל האבטרים שהיו לפניו, והוא מדבר עם כל אחד מהם. ואז כל אחד מהם מספר לו סיפור על הטעות שהוא עשה כשהוא היה בחיים. רוקו מספר איך הוא הרס את מקדש האש בגלל שהוא לא היה סבל לני מספיק, כי יושי סיפרה איך היא יצרה את הדיילי, ואבטר קורוק מספר איך הוא איבד את אהבתו בגלל שהוא היה שחצן ויעיר מדי. ובגדול האנג היה אמור ללמוד מזה שאף אבטר הוא לא מושלם, ושכולם עושים טעויות ושזה בסדר. הפרק הזה נחמד מאוד, אבל משום מה, ואני לא יודע למה, כל הפרק הזה הוא רק כתוביות, אין שם דיבורים, לא באנגלית, לא בשום שפה. יש כאילו פשוט מוזיקה וכתוביות. אולי הם לא הצליחו להשיג את המדובבים של הסדרה, אבל לא יודע, מוזר. האנימציה היא גם טיפה שונה מהאנימציה הרגילה, אבל אתם יודעים מה זה נחמד? זה נותן כזה חוויה מעניינת של פרק סודי, כאילו אתה צופה במשהו כאילו ישן וחצי גמור. אני אהבתי. אבל כן חבר'ה, זה מוביל אותנו לפרק השלישי והאחרון שלנו, והפרק השלישי שלנו הוא על בובסוג מכנס מרובע. אז כן חבר'ה, אני רציתי לשתף אתכם שמסתבר שלבובסוג יש המון מיני פרקים שמופיעים ביוטיוב ובוויקיפדיה של בובסוג. וכן חבר'ה, זה ממש מגניב. אני לא אכנס עכשיו לפרטים של כל פרק, אבל יש פרק עם קציצה שהיא צבעונית או כל מיני בדיחות, יש אחד על איכות הסביבה, ויש כאילו המון, באמת יש איזה 70 נראה לי. אז כן, אני אשים לכם כמה מהפרקים שאני הכי אוהב בתגובות למטה, ביחד עם הפרקים של טימי ושל אבטר. אבל כן חבר'ה, זה היה הכל היום. אל תשכחו לתת לייק וסאב אם נהנתם מהסרטון, ויאללה, ביי!